בית כנסת הקראי, גם כן חשוב עוד להזכיר. קהילה קראית היא קהילה מאוד חזקה בירושלים במשך מאות של שנים, אז רק הזכרנו, תפארת ישראל, אנחנו עכשיו, קשה לראות אותו, השער היה יותר מרשים אפילו כשהוא היה חרב, עכשיו חסמו אותו עוד קצת, בעצם בתהליכי שיפוצים, אני מניח שתוך שנה, שנתיים, אנחנו נחזור ונראה אותו כמו שהוא היה עד 1948. אז אני לא רוצה לדבר על ישיבות, סיפור קצר, סיפור קצר על עמדות המעניינת, גם הוא דרך אגב קשור לתלמידי הגר"א ואולי קצת למירון, ומי שבאמת חי עליו פה זה ניסן בק, אבא שלו גר בג'רמן, מי שיצא לו לטייל שם, הוא זה שחי פה, הוא זה שבעצם לוקח אחריות על בניית בית הכנסת. והוא הולך ובונה את בית הכנסת, ולאט לאט, כמו רוב הסיור עד עכשיו, כל מה שקשור בנושא הדת, נתקל במחסום מאוד מאוד קשה של כסף. ומתחילים לבנות. אומרים, יהיה בסדר, נסתדר. ומה שקורה, נגמר הכסף, וכל פעם מגיעה איזה תרומה קטנה. עכשיו, מה, נשלים? לא, אז קונים עוד איזה קישוט יפה, עוד תמונה יפה, עוד איזה ציור קיר, ולאט לאט הבית כנסת מתחיל להיות מאוד מאוד מקושט, אבל מה שהכי חסר לו זה גג. הבית כנסת עדיין בלי גג. ואז מגיע לארץ ישראל הקיסר הגרמני. הקיסר הגרמני מגיע לארץ ישראל, ואומרים לו, מה נראה לו? בא גם ליהודים, בא גם לערבים לראות, אבל גם ליהודים רוצה לראות. 869, זה לא מוליאן. פרנץ יוזף. לא, לא האוסטרו-הונגרי, הקיסר הגרמני. והוא מגיע לארץ, ואומרים לניסן בק, אין ברירה, אתה חייב להראות לו את... יש לנו את בית כנסת החורבה, זה מתחיל להיות כבר אז, אבל בוא תראה לו גם את תפארת ישראל. מה נעשה? פדיחות, קצת לא נעים, בית כנסת מאוד יפה, המון תמונות, אין גג. והאגדה מספרת שמה שעושה ניסן בק, הוא פשוט לוקח את כל הקישוטים וכל התמונות, מוריד אותם למפלס הרצפה. ומתוך מחשבה שהקיסר יסתובב, יראה את כל האוצרות, כל החלקים היפים של בית הכנסת, ולא ירים את הראש. זה בית כנסת, דרך אגב, קצת קשה לנו לדמיין, קצת, כן, האמת נכון, יש תמונות עכשיו, שמו על הקיר, אבל מבחינת הגובה, אם מדברים על החורבה, היא 24 מטרים, אז זה 20 מטרים. לא הרבה יותר קטן, עורר פה מאומות, כי גם לא היה כיפה גדולה, בהתחלה הייתה צבועה בירוק, המוסלמים לא כל כך אהבו את הצבועה בירוק, עוד פעם מונטיפיורי התערב ושמו, לא מונטיפיורי, רוטשילד, סליחה, לא מונטיפיורי, ושמו, לא, צבעו בלבן, צעידו בלבן, אבל בית כנסת מאוד מאוד מרשים, אפשר קצת לראות דרך אגב, מי שזה מזכיר לו משהו, ברעם. יפה, נכון, אמור קצת לשחזר את הבית כנסת העתיק בברעם. בכל מקרה, מגיע הקיסר וניסן בק מתחיל להראות לו את כל האוצרות. הקיסר באמת מתרשם, מאוד יפה, באמת, כל פעם מגיע תרומה קטנה, כל פעם עוד קישוט, בית כנסת מאוד מאוד יפה, ואז מה קורה? אלוהים, איזה בית כנסת יפה! ומה קורה? פדיחות, הקיסר הרים את הראש ובא לניסן בק, אומר לו, תגיד לי, לא חסר פה איזה משהו? אתם לא חושב שחסר פה משהו? ניסן בק כנראה היה סוחר ממולח מאוד, ובלי להתבלבל עונה לקיסר, הקיסר בית הכנסת פשוט הוריד את הכובע לכבוד הקיסר. עכשיו, גם הקיסר כנראה לא היה פרייר, הוא שואל את ניסן בק, כמה יעלה שהבית כנסת יחזיר את הכובע שלו? והם סוגרים מה שסוגרים, והקיסר באמת עוזר, ובית הכנסת נבנה ונסגר. אני לא תכננתי את זה, אסף ממש ביקש, אז אנחנו נעצור פה. רק דבר אחד, יוסי מאוד אופטימי, אמר תוך שנתיים יהיה בנוי. החורבה לקח 10 שנים מהרגע שהתחילו את השיפוצים. כיוון שקודם כל מתחילים בחפירה ארכיאולוגית, ורק אחרי החפירה הארכיאולוגית ממשיכים הלאה. אני לא יודע מה יהיה כאן בתפארת ישראל, כמה זמן תימשך העבודה, אבל זה רק... החפירה הארכיאולוגית הסתיימה. הסתיימה פה כבר? הסתיימה, כן. אוקיי. אבן הפינה נעשתה אחרי גמר חפירות הארכיאולוגיות. בגמר החפירה, טוב, בסדר גמור. אז יש לנו רק עוד 8 שנים, אתה. לא, אני רק אומר, בואו נהיה בסבלנות, בסדר? בואו אנחנו מתקדמים לכיוון המנורה, לכיוון...